אז ברוכים הבאים, כאן נראה איך לוקחים בעצם דף ריק והופכים אותו לכלי חזק ויעיל לאיסוף נתונים במערכת הטריקס. אנחנו נצלול לכל שלב במסע הזה, מהרגע הראשון ועד ניתוח המידע, כדי להבין איך אפשר לשלוט בטפסים בצורה פשוט מושלמת. אוקיי, אז בואו נצלול פנימה. כל טופס באמת עובר מחזור חיים כזה של 4 שלבים. מתחילים ביצירה ובבנייה, אחר כך עוברים להגדרות של המערכת, ממשיכים לניהול השוטף של הטופס, ובסוף קוצרים את הנתונים, וזאת בדיוק תהיה מפת הדרכים שלנו. אז מה בתפריט? בגדול נדבר על בניית השלד, אחרי זה על הגדרת החוקים בלוח הבקרה, נראה איך מנהלים את המידע השוטף, ונקנח בצ'קליסט סופר חשוב לפני שעולים לאוויר. יאללה, בואו נתחיל. טוב, מתחילים. שלב מספר 1, בניית התוכנית. זה בעצם השלב שבו אנחנו יוצקים את היסודות והופכים רעיון מופשט למשהו אמיתי, לטופס שעובד. והיופי הוא שזה סופר פשוט להתחיל. נכנסים לאזור ניהול התוכן, לרשימת התפסים, לוחצים על אייקון הפלוס הקטן, וזהו, נפתח בפנינו קנבס ריק, מוכן ומזומן לקבל את התוכן והצורה שאנחנו רוצים. אוקיי, רגע. לפני שמתחילים למלא את הטופס בשאלות וטקסטים, חשוב רגע להבין את האנטומיה שלו. לכל טופס באטריקס יש 2 רכיבי ליבה, וההבנה שלהם היא ממש המפתח לבנייה נכונה ויעילה. אז הנה החלוקה, וזה ממש פשוט. תחשבו על גוף הטופס בתור הראש. הוא נותן את ההקשר, את ההנחיות, את הכותרות. ומצד שני, שדות הטופס הם, ובכן, הגוף עצמו. שם המשתמשים מכניסים את המידע שלהם, זה המקום שבו כל האקשן קורה. אוקיי, התקדמנו. יש לנו שלד. עכשיו בואו נכניס בו קצת אינטליגנציה וחיים. ברוכים הבאים ללוח הבקרה. פה קורה כל הקסם. פה מגדירים איך הטופס יתנהג, מי יכול להשתמש בו, ומה קורה עם המידע רגע אחרי שהוא נשלח. ופה, חברים, נמצא הכוח האמיתי. לוח הבקרה הוא כמו לשים שומרים בכניסה לטופס. אנחנו קובעים מי בדיוק יכול להיכנס, מתי הטופס פתוח, ואפילו כמה אנשים יכולים למלא אותו. שליטה מלאה. אז בואו נפרק את זה. חובת התחברות זה אומר שהטופס הוא רק לחברים רשומים VIP בלבד. חסום טופס זה בעצם מין קיל סוויץ', מתק כיבוי והדלקה. סיימתם קמפיין, קליק אחד והטופס יורד מהאוויר. ומקסימום תשובות זה פשוט גאוני להרשמה לאירועים עם מספר מקומות מוגבל. טוב, אז שלטנו במי שנכנס. עכשיו בואו נדאג שהחוויה שלהם בזמן מילוי הטופס תהיה לא פחות ממעולה. 4 האפשרויות האלה מתמקדות בדיוק בזה. ליצור ממשק שהוא גם ברור, גם ידידותי וגם נראה מקצועי. שכל אחד מהדברים הקטנים האלה עושה הבדל גדול. הודעת סיום טובה מונעת מהמשתמש לתהות, רגע זה נשלח. תקנון, ברור חובה לדברים משפטיים. כפתור הדפסה זה פיצ'ר נחמד לטפסים ארוכים, ובחירת תמונה פשוט גורמת לכל העסק להיראות הרבה יותר טוב. אוקיי, אז המשתמש מילא הכל, לחץ שלח, מה קורה עכשיו? זה שלב סופר קריטי, שבו אנחנו מגדירים את מסלול הנתונים. כלומר, מי אצלנו בצוות מקבל את המידע, ואיך אנחנו מוודאים שהמשתמש מקבל אישור שהכל בסדר, והטופס יתקבל. ופה חשוב לשים לב למשהו. בנמענים אנחנו מגדירים מי אצלנו בצוות מקבל את המייל. אבל, וזה טיפ זהב, כדי לשלוח אישור במייל או ב-SMS למשתמש עצמו, חייבים שיהיה בטופס שדה של אימייל או שדה טלפון. הגיוני, נכון? אחרת למערכת פשוט אין לאן לשלוח את האישור. אז, הטופס באוויר, הנתונים מתחילים לזרום. מה עושים איתם עכשיו? כאן נכנס שלב ניהול המידע. אחרי שהתשובות מגיעות, איך צופים בהן, איך מנהלים אותן, ואיך בעצם מפיקים מהן תובנות אמיתיות. עכשיו, טיפ קטן שיחסוך המון זמן. צריכים ליצור טופס חדש שהוא בערך כמו טופס ישן, במקום לבנות הכל מההתחלה, פשוט משכפלים. בכמה קליקים בודדים נוצר עותק חדש וזהה שמוכן להתאמות קטנות. יעילות במיטבה. אז איך בעצם מסתכלים על כל התשובות שקיבלנו? יש 2 דרכים עיקריות. אפשר לראות כל הגשה בנפרד, אונליין במערכת, זה מעולה לבדיקה מהירה. אבל כשרוצים לראות את התמונה הגדולה, לסנן, לנתח, לשתף, יצאו לאקסל. קליק אחד וכל הדאטה מסודר אצלכם בקובץ. אוקיי, הגענו כמעט לסוף, וזה אולי השלב הכי חשוב לפני שלוחצים על פרסם, הצ'קליסט. זו הבדיקה האחרונה שמוודאה שלא פספסנו שום דבר קטן בדרך, ושכל המערכת מוכנה לקבל פניות בלי תקלות. אני יודע שזה מפתה לדלג, אבל באמת, פשוט לעבור על השאלות האלה אחת-אחת. האם ההנחיות ברורות? האם המיילים הנכונים מוזנים? והכי חשוב, האם בטעות הטופס עדיין חסום? 5 דקות של בדיקה עכשיו חוסכות ים של כאבי ראש אחר כך. וזהו, עברנו על כל האיך. איך בונים, איך מגדירים, איך מנהלים. אבל עכשיו נשארת השאלה הגדולה באמת, שאלת הלמה. אחרי שכל המידע הזה ייאסף, איזה סיפור הוא הולך לספר?
על הקהל, על המוצר, על הצרכים, זה כבר בידיים שלכם. תודה רבה.